بني ادم مستريم امسي على دوت شماي لوخم دبوني شوني طور وفرح مصروف من الفرش شماني امت وخلع ولاف علما شوية الغلبة تسوى از قام سلم لخام وعم اسرائيل بشار حاي مكيام لحام ونزع نزعين ونش خلا وقرر وفرع ساعد المكام يا قيدر ويا شغر ما شوش بسقوط ثلاثة بيبيع كافا نهتا كلها حبيبين عايزين نصيح ماشي علينا ورحمي الربيع برشات بيراه تفشين عين زين الشعور هذا بعزرة الشام هي لعلو نشمات لولو بات حدون عليها الشلوم لعلو نشمات زبي يهيا بن عبادية نتصال وات حبيبة بيولد بات لولا لولو שם השמירה בחייה. ולא נשמעת עדינו, ישעיהו בן יוסף, ולכבוד כל חולי עמו ישראל. שם השמירה נצליח ואשר עלינו רוחי מרביע. כידוע, מראי ורבותיי, שלושת האבות שלנו, אברהם, יצחק ויעקב, הצטיינו. כל אחד במיטה שלו, אברהם אבינו מצטיין במיטת החסד, נקרא עמוד החסד, יצחק זה היראה, יעקב אבינו זה האמת, תרים את יעקב, כל אחד היה לא עמוד מסוים שאכן התבטא בו. אברהם אבינו כשהיה עמוד החסד, אנחנו רואים עד כמה אברהם אבינו באמת היה איש חסד. הכנסת אורחים שלו הייתה מדהימה. בן אדם קרוב ל-100 ו... לא משלישי למילתו, מיותם כואבים, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה, הוא עומד על פתח ביתו, הוא מצפה לאורחים, בנפשו זה הדבר. רואים כמה יש לו מסירות נפש, איזה חסד הוא עושה. לא רק בהכנסת אורחים, אלא גם מתפלל על אנשי סדום, הוא לא מכיר אותם, הוא לא מכיר, אבל שומע, הוא רק שומע שעומדת להיות טרגדיה, הוא מתפלל עליהם, הוא מתחנן לפני בורא עולם שהקדוש ברוך הוא יציל אותם. לא רק זה, האחיין שלו, לא נשבע על ידי המעצמה הכי גדולה של אז בעולם, שארבעה מלאכים ניצחו את החמישה מלאכים, ובכל זאת הוא הולך מוסר את החיים שלו בשביל להציל את לוט. לא תבינו בשלוט מי היה איזה גדול הדור, אבל הוא עושה את כל המאמצים. לכן הוא נקרא אברהם אבינו עמוד החסד. ולכן מתאים לו המידה הזאת עמוד החסד. מוריי ורבותיי, הכל טוב ויפה. חסדים לחוד. ועכשיו, אם נתבונן עוד לפני שהוא עשה מעשה החסד, רבותיי, הוא היה ראש המאמינים. הוא גילה את הבורא בפי כולם. ראש המאמינים. הוא הטביע באנושות וגייר אנשים ושרק גיירת אנשים והטביע בהם את האמונה, היה מחדיר בהם והיה אומר להם כך: אם אתם רואים עולם מסודר, אתם רואים בריאה מסודרת, סימן שיש מישהו סדר. זה לא מסתדר מאליו.
אם אתם רואים כאן עולם מאורגן, סימן שיש מישהו שארגן. לא פתאום באתי ונהיה פתאום מאליו. יש בעל הבית לבירה. והיה מתווקע, והיה מחדיר אמונה לפי כל אדם ואדם. כל העולם כולו. למה נקרא אברהם עברי? כל העולם אחד מעבר אחד והוא מעבר השני. אברהם העברי. ראש המאמינים. מוריי רבותיי, עכשיו נשאל את השאלה. אם הוא היה ראש המאמינים, אז צריך להיות להגיד, אברהם אבינו עמוד האמונה. למה אתה קורא לו עמוד החסד? למה אתה קורא רק עמוד החסד? תקרא לו עמוד האמונה. למה? שמה תאמר, תגיד, גם יש לו גם את זה וגם את זה, מסכים? אז למה אתה לא קורא את שניהם? תקרא לו גם עמוד החסד וגם עמוד האמונה. כמו אתמול היה חסד. אה? כמו אתמול היה חסד. יש לי הדברים שאני אוהב. אני בן אדם תמים. סליחה רבנו, כמו שממץ את ה... מחזיקים את ה... טובו שולחים, אז באמונה עושה כל. למה אתה קורא לעמוד החסד? תקרא לו? תקרא לו? אם יש לו אמונה, אם יש לו אמונה, אז לנת באמונה, בדברים טובים, תופס. הוא עושה את זה. כן, אז תקרא לו, אז תקרא לו, אז תקרא לו עמוד האמונה. למה אתה קורא לו עמוד החסד? עמוד האמונה. אני אומר עמוד האמונה. אז למה? אבל אנחנו קוראים לאברהם אבינו עמוד החסד. הכל, זה הכל. זה הכל כתובו. אז למה אנחנו לא קוראים לו ככה הכל? כמו עמוד האמונה? זה הכל יש לי. טוב, מוריי ורבותיי, כדי להבין את הדברים הללו, אז בואו נראה. בסוף פרשה הבאה בעזרת השם, שאנחנו נקרא, שהשם יזכה אותנו, אנחנו נלמד בעזרת השם איך שאברהם אבינו שולח את אליעזר ללכת לחפש אישה ליצחק. אליעזר מגיע אל הבאר, המים, הוא נושא תפילה למרום. הוא אומר, בונו של עולם, אתה יודע איזה אישה אני מחפש? האישה אשר אומר אליה, השקיני נא מעט מים מקדך, ואמרה, גם לגמליך אשאב, אותה הוכחת לעבדך ליצחק. כלומר, ריבונו של עולם, אני מעמיד בפניה שני תנאים. תנאי ראשון, א', שאם אני אבקש ממנה מים, תתן לי. דבר שני, אני לא אבקש ממנה, אם היא לבד תבוא תגיד גם לגמלים, היא האישה הראויה באמת להיכנס לבית אברהם אבינו. לא, הוכחת לעבדך ליצחק. מוריי ורבותיי, תשמעו, זה תנאי הזוי. שמה הוא צריך את התנאי השני? דמיין לעצמך כשאתה בא ואתה מארח אצלך מישהו, שלום, אני אגיד אתה מארח אצלך מישהו. אתה שוחט לו כבס, עושה לו על האש, אתה מכבד אותו. הוא אומר לך, עזב, עזב, כלום לא עשית לי, לא עשית בשבילי. הוא אומר, למה, אני לא אכבד אותך מספיק? לא מילאת לי את המדלת. מלא לי את המדלת. זה רבותיי, זה בדיוק מה שאליעזר מבקש. מה אתם צוחקים? זה אליעזר מבקש ככה. אליעזר מבקש. אמר רבו שם, אני מגיד לאישה הזאת, תני לי מים, והיא תגיד, בסדר? אבל אם לא אמרה לי גם כן לגמלים, כלום, היא לא נכנסת אל הבית של אברהם אבינו. אתם יודעים? כמה גמל שותה? מינימום? 200 ליטר. עם הדבשת, עם הרזרבה. 10 גמלים זה 2,000 ליטר. תחנה דלק. וזה ילדה בת 3. זה מקרה. הלו, תנאי הזוי. למה שיפה, לא?
תנאי הזוי. ואם היא לא תשקה את הגמלים, היא לא נכנסת. היא רק בת שלוש. הוא יש לו עבדים כמו שסעודי ככה יושב, מסתכל עליה. כוח לא עוני. נו, רבותיי, תגידו לי, זה לא תנאי הזוי? למה הוא מבקש ככה? בשביל מה? למה זה כל כך הכרחי? זה לא תמיד. אה, חסד, חסד, לא מספיק מה שאני נותן לך מים? זה לא מספיק? כל הכבוד לגמלים, גם לגמלים, לא מצאת לך משהו אחר, בהמה אחרת, רק גמר. תן לי נגיד עז, אין לנו בסדר, יאללה. כמה שאתה, כמה שאתה מתגימות לגמר. אבל למה? למה? למה זה כל כך היה תנאי הכרחי? איי, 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 רבותיי, היום אנחנו נלמד בעזרת השם מה זה חסד? מה זה חסד? למה זה היה כל כך תנאי הכרחי? אומרים חז"ל, חושבים אנשים, מה זה גמילות חסדים? התורה מצווה אותנו, העמת תעוויתנו, ונתון תיתן לו די מחסורו, אשר יחסר לו. אחרי שהתורה אומרת, נתון תיתן לו די מחסורו, למה היא אומרת עוד שתי מילים, אשר יחסר לו? אם אני נותן לו די מחסורו את הכל, מה זה אשר יחסר לו? אומר רש"י במקום, אתה יודע במה דברים אמורים? עבר יאמורים באדם עשיר שידע עלינו ולא עליכם ירד מנכסיו. באותו עשיר מורה רבותיי היה רגיל שהיה עבדים ושפחות היו רצים ככה, עבדים היו רצים לפניו. ככה זה בחיי היום יום. היה הולך מהבית שלו לבית הכנסת? לא הולך לבד. שומרי ראש, אנשים הולכים ככה לפניו. זה התענוג שלו. ואז לא עלינו לא עליכם, ירד מנכסיו, וזה קורה. כשיוסי שער יעסק בית צדקה, לא יגיד רבותיי, זקן האיש הזה, חסר לו ככה על מה לאכול. גם מה לאכול, וגם לזכור לו עבדים שירוצו לפניו. יקומו אנשים ויגידו, מה קרה? מה אני צריך לתת לו? לא מספיק לו? מה? אומרת לנו התורה, די מחסורו? אשר יחסר לו? הלו, אל תדמה בעצמך כשאתה הולך עושה חסד עם אנשים לפי מה שאתה חושב מה הוא צריך. אתה צריך, אם אתה רוצה לעשות חסד, תראה מה חסר לשני. ואם זה מה שחסר לו, אתה חייב לתת לו, זה גמילות חסד. אתם יודעים, אדם עשיר שנפל ירד מנכסיו, והיו רגילים, הוא היה רגיל שעבדים רצים לפניו, בנפשו הדבר. תראו לכם, הלל, הלל הזקן, הלל הנשיא, נשיא ישראל. היה איזה עשיר אחד מזמנו, שירד מנכסיו, וקיבצו נדבות, נתנו לו אוכל, אבל לא היה מספיק כסף בשביל לזכור לו עבד שירוץ לפניו. אז הוא בעצמו, בכבודו, רץ לפניו. תדמיינו לעצמכם, אמר הרב עובדיה יוסף והרב שך, רצים ככה לפני בן אדם ככה, שבקושי יודע לקרוא. אבל זה מה שהתורה מצווה אותנו, אשר יחסר לו. ככה, והלל קיים את המצווה הזאת. למה? השאלה נשאלת על אותו האיש, אותו עשיר, תגיד לי, דפוק? אתה לא מתבייש, הרב שחר, הרב עובדיה יוסף ירוצו לפניך? אתה נותן להלל הזקן, הלל הנשיא ישראל שירוץ לפניך? איפה כבוד התורה? איך אתה עושה את הדבר הזה? מוריי ורבותיי, התורה, הקדוש ברוך הוא, ירד לנבחי הנפש של האדם, וידע זה פיקוח נפש בשבילו.
זה החיים שלו. לא תיתן לו את הדבר הזה, אתה יכול לגמור אותו. וזה התורה מצווה אותנו. הלו, יהודי, אל תחשוב מה שאתה חושב, זה לפי המחשבה שלך, מה אני צריך לתת לו, מה אני יכול לתת לו, מה אני חושב מגיע לו. תעשי, תעזוב את המחשבות שלך בצד. חסד אתה רוצה לעשות, אשר יחסר לו. אני רוצה להבין, הקדוש ברוך הוא הוריד אותו מן חסר, אני צריך להחזיר לו את זה? כן, לא עשית עלי. זה בנושא, הקדוש ברוך הוא נתן. הוא לא היה כבר, היה משהו גדול. לא משנה, הקדוש ברוך הוא נתן. כי ככה, זה כמו שאני, זה כמו שאתה שואל ככה שאלה. אתה, לא חסוך לנו, לא אתה. מישהו אחר, אתה מרים משלם בעזרת השם. מי נתן את המחלה? השם. ומה פתאום הוא הולך לרופא? הקדוש ברוך הוא נתן לך, מה אתה, הוא עשה אותך חולה. אתה הולך לרופא, שירפא אותך? זאת הדבר. תודה רבה. אם כן, מוריי רבותיי, למדנו כאן יסוד. כשיהודי עושה חסד, כן, חסד פירושו של דבר, אדם בשום בעל חסד מזהה מה חסר לשני. אם אני מזהה מה חסר לשני, אתה נקרא בעל חסד ואני מלא את חסד. לא, אתה נקרא בעל חסד. אבל אם אתה חושב לתת לבן אדם כאילו עושה לו טובה, טובות זה לא חסד. אולי נתת צדקה. אולי נתת צדקה. אם אתה חשבת שאכן באמת לתת לבן אדם עשית לו טובה, בסדר. לא נתת לו מה חסר לו, עדיין אתה לא נקרא בעל חסד. חסד? בעל חסד, מורי ורבותיי, זה כשאני מזהה מה חסר השני. אליעזר גדל בבית של אברהם אבינו. אברהם אבינו עמוד החסד. ולמה הוא נקרא עמוד החסד? כל מי שנכנס אליו הביתה לא יסתפק מה זה מראה לבות שתי כוס קפה, קח עוגה, תשתה, תאכל משהו. מתעניין בו אברהם אבינו. מה אתה רגיל? מה אתה רגיל? אני רגיל, רק זה, תרנגולות וזה. תגיד פעם, טענת כבש? הוא אומר, בחיים שלי לא. בחיים שלך לא! שם, נשחט לך כבש, שוחק לו כבש. כל המחסור, מה שחסר, הוא היה נותן לו. זה בעל חסד. אליעזר אמר, אני חייב אישה ליצחק, שיהיה לה את העיניים האלה לזהות מחסר השני. אז אני אבקש ממנה, תני לי, יש כדי לי אמרת מים בקדך. זה מה שאני בקשתי. אבל היא חייבת לזהות שגם, יש לי גם גמלים צמאים. אם היא לא תזהה את החסר הזה, תלך הביתה. היא לא ראויה להיכנס לביתו של אברהם אבינו. והנה, ברוך השם, רבקה אכן מזהה את החוסר של השני, היא הולכת וטורחת ונותנת ושואבת מים לעשרה גמלים. זה חסד אמיתי! זה נקרא חסד! טוב, כבר אמרתי פעם, אמרתי לכם, אתם יודעים מה זה ילדה בת שלוש להשקות ככה עשרה גמלים? אבל עזר לא היה לבד, היה לו עשרה עבדים אותו ביחד. כל עבד היה לו גמל. למה היה עושה לה טסט על אחד, על גמל אחד? למה לתת לה? תעשה את כל הגמלים, למה? אתה רצית לבדוק? אין בעיה. אחד, לא הסתפקת? שתיים. רצית חזקה? שלוש. אבל מה עם עוד שבעה גמלים? למה? זה עוד 1400 ליטר! למה לא אמרת לה? והם מסתכלים עליה ככה. למה? בטח הם לא שתו הרבה. מה? הם לא שתו הרבה. אבל נותן לה רזרבה. אומרים חז"ל, תראו לכם, אומרים המפרשים.
אליעזר ראה את רבקה שהיא עושה את זה מהלב ומהנשמה. הוא הרגיש שאם הוא יגיד לה, די, די, תעצרי רגע, אני אמשיך, אני אגיד לה זה, היא הייתה נפגעת. זה היה הורג אותה. הוא לא רוצה לפגוע בה. לא רוצה לפגוע בה, למה? כי בנפשך זה הדבר. זה כשבן אדם שוב יש לו בעל חסד ומזהה את החיסרון של השני, ואם היה אומר לה, תגידי, מודה, טוב, תודה רבה, רק בחנתי אותך וזה, מה, לא בסדר? מה, לא השקעתי בסדר? היית נפגעת, לא יכול לפגוע בה! תן לה לעשות כל המלאכה. יודעים, הגמרא מספרת במקום אחר, הרבי חייא, שהוא היה חבר טוב של מלאך המוות. איזה חברים, לא מצא לו חברים, רק חבר הזה. חבר טוב של מלאך המוות. אבל מהגיע הרגע, גם החברים הטובים, הקדוש ברוך הוא שולח אותו, אמר לו, הגיע זמנו של רבי חייא, אתה תביא לי את נשמתו. רבו לא שעולם, זה חבר שלי. מה אני לך אגיד לו? חברים, חברים, אבל הגיע זמנו. עד פה. ומה ילך יעשה? תבייש. הלך אמר, טוב טוב, שבעה מתבייש. בא תבייש. הלך ונדמה, תחפש לעני, דבק אצלו בבית. שלום עליכם רבי חייא, שלום עליכם. אפשר לקבל פת לחם? על העיניים שלי, בוא קח, כיכר לחם, בוא. בא לתת לו כיכר לחם, פתאום כמו עמוד אש נגלה אליו. מה קרה? רואה אותו זה מלך המוות. אומר רבי חייא. אם היית מוכן לתת לי כבר את הלחם, בבקשה, אתה יכול לתת לי את הנשמה שלך? מה לדעת? אמר בכבוד. נתן לו את הנשמה ומת רבי חייא. מוריי ורבותיי, תדמיינו לעצמכם, מה הקשר? תדמיינו לעצמכם מישהו בא אצלנו נוקש בבית. בבקש צדקה. אפשר לקבל צדקה? כן, למה לא? קח 10 שקל. תשמע, אם אתה כבר נתת לי 10 שקל, אתה נתת לי את נשמתך? אני אקח את נשמתך, לא תיקח את נשמתך. איך זה? למה? אומרים מפרשים, מלאך המוות, ידע את העניות אצל רבי חייא, ידע את העניות. והעניות שרבה שהוא היה מוכן לתת את הפת לחם שלו, הוא הבין שהוא נותן את החיים. פת לחם זה לא פת לחם, זה פת שלו והפת של הילדים שלו, הוא היה מוכן לתת. אמר המלאך לרבי חייא, אם עד כדי כך אתה היית מוכן לתת את החיים שלך, אני יודע, אני מכיר אותך טוב, שאתה עני מרוד, אתה מוכן לתת את החיים, תן לי כבר את הנשמה שלך בבקשה. כתוב הוא שלח אותי, אמר אם ככה בבקשה ככה. אין הבדל. ושרבי חייא אין הבדל לעשות צדקה בחם בלחם, או צדקה לעשות זעמת שמה, זה אותו דבר. מוריי רבותיי, זה בדיוק מה שאליעזר חיפש בביתו של הביתו, לאשתו של יצחק. אישה שאכן באמת מזהה מה חסר לשני. אם שאלתי אתכם עכשיו שאלה, תקשיבו טוב, משהו עמוק. אם שאלתי אותך בתחילת השיעור שאלה, למה לא קראו לאברהם אבינו עומד באמונה? הוא החדיר את האמונה בכל האנושות. מוריי ורבותיי, חסד כזה כמו שאני מתאר לכם, אדם בלי אמונה, לא יגיע למעלות האלה. אם תשאל אותי למה, אני אגיד לכם למה. כתוב והלכת בדרכיו, הקדוש ברוך הוא, אי כמה עושה איתנו חסד. איזה חסד הקדוש ברוך הוא נותן לי את העושה איתנו? נותן לנו מה שאנחנו צריכים. רק מה שאנחנו צריכים. נותן לנו מה שחסר לנו. אז הוא נותן לנו. לא לפי מה שאנחנו חושבים. לפי מה שחסר לנו באמת. זה הקדוש ברוך הוא נותן.
אז יהודי שנדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, כמו אברהם אבינו, שהוא נדבק ככה בקדוש ברוך הוא, למד ממנו את המידה הזאת, ועשה חסד עם האנושות, כמו שהקדוש ברוך הוא עושה עם האנושות. אז הוא עושה חסד כמו שהקדוש ברוך הוא עושה אתנו חסד. ולכן רק יהודי כזה, או יהודית, חסד שאכן מזהים מה חסר השני. מורי ורבותיי, אם היינו חיים ככה, העולם היה נראה אחרת. אתם יודעים? היסוד הזה בינו לבינה, בין בעל לאישה, בין אישה לבעלה, בין האבא לילדים, הילדים לאבא, או בין אדם לחברו, שכנים בשיעור, וכן הלאה. אם היינו פועלים על פי המידה הזאת, העולם היה נראה אחר. תמיד אנחנו שומעים טענות, אתם שומעים טענות ומענות. פעם אתה שומע את הגבר, מה אני לא עושה בשביל האישה הזאת? מה אני לא עושה? אני קונה, אני נותן, אני... כל המשכורת בידיים שלה, כל המשכורת, כלום, אני שום דבר, ככה זה. אני עושה לה הכל. אין פידבק. אין פידבק, כלום, לא בא לך כלום, שום דבר לא בא לך. ומצד שני אתה שומע פעם את האישה. זה מה שעושים לו? כלום. אני עובר לו רק לכבודו, לכבודו, כל שבת אני עושה לו 10 עוגות, אולי זה, בצהריים זה, אולי כך, אולי כך. אין פידבק. מבריקה את הבא, כלום. למה? למה אין פידבק? הלו, אתה לא זיהית מה חסר לה. היא לא צריכה את כל המשכורות שלך. היא רוצה אולי חסר לה רק מילה טובה, רק מילה, מילה אחת. אם היית מזהה מה חסר לה, היית משליף את המשכורת אצלך והיית אומר את המילה הזאת, קנית את עולמך. ואם האישה אותו דבר להפך, היית מזהה מה חסר לבעל שלה, לא היית תורחת בעשר עוגות, מספיק מטבוחה ונגמר הסיפור. אם הוא אוהב כזה, לא יודע. זה בדיוק. רק צריכים לזהות מה חסר השני. אם בעל היה מדע לזהות מה חסר לאישה, והאישה הייתה יודע לחפש מה חסר לשני לבעלה, העולם היה אחרת, רבותיי. תדמיינו לעצמכם איזה עולם מתוקן. תדמיינו לעצמכם אם האבא היה מוריד ומעמיק מה חסר לילדים שלו. לא מה שהוא חושב, מה הם צריכים, מה חסר להם. איזה פרחים היו להם. או ילדים היו מסתכלים על ההורים, מה אנחנו יכולים לתת להם. היית בודק ממש מה חסר להם, מה היו נותנים, איזה הרמוניה. בין אדם לחברו, לחיים בין השכנים, איזה עולם מתוקן. לכן מורי ורבותיי, זה הייתה מידתו של אברהם אבינו, עמוד החסד, עמוד, זה שהעולם עומד עליו כמו שבניין, עומד על עמודים, זה התשתית, זה היסוד, דעו לכם, יסוד של כל העולם כולו, בחסד זה היה אברהם אבינו, כזה חסד אנחנו מדברים. מורי ורבותיי, כאן המקום, להזכיר את הדברים הקדושים שלו, של הרב ישעיה, ידענו הרב ישעיה מעצרי, זכר צדיק לברכה. אמן. כולנו השתתפנו בראש חודש אלול, בעת סיום הש"ס והזוהר. כולנו שמענו, ואני כאן רוצה להודות לנריה אברהם, שמשמור אותו וחיה אותו. אמן. שהוא יתבקש על ידי יוסי איש באמת שיתמלל את הדיבורים שלו. כשאני ראיתי את התמלול,
מסובב הסיבות, ממש מדבר על הנושא שאנחנו מדברים עליו. לכן לקחתי כמה קטעים, שזה יהיה לעיון נשמתו, ואני רוצה להקריא לכם חלקים קטנים, חלק קטן מהקטעים שלו שהוא דיבר בעת סיום הש"ס. וכך הוא אומר, אנחנו דיברנו איך לעשות חסד עם השני, איך לפרגן אחד לשני, לזהות מה חסר השני. תראו מה הוא כותב. ברוך השם, בתקופה הזאת, קצת שאני לא מרגיש טוב, קצת שאני לא מרגיש טוב, התוודעתי כמה חסד יש בעולם. קודם כל, הוא התוודע בראש ובראשונה לקדוש ברוך הוא. כמה הקדוש ברוך הוא משפיע חסד כאן בעולם, שכל יום ויום נותן לנו חיים. וחלק מהדברים אני רוצה לשתף אתכם. הוא מודה ומתוודה עד שהוא לא חלה. מעולם לא הגעתי להכרה בצורה הזו. כאשר מתעוררים בבוקר ויש יום שהוא בלי כאבים, כמה אני מודה ומשבח את האל. זה לא דבר שמובן מאליו. אנשים חושבים שזה דבר מובן מאליו, מקום בריא. אנשים מתכננים את החיים. זה לא דבר שמובן מאליו. אם באתי במילים האלה להעביר מסר, דיינו. כיוון ששמענו על כל מיני מקרים וכל מיני דברים, הכל טוב יפה, כשמרגישים טוב והכל בסדר. אבל כשהילדים שלי, השם ישמרם, הלכו לבקש ברכה בגדולי הדור בשבילי, הדבר שהיה משותף לכל הרבנים, זה שהיה צריך להתחזק בשמירת הלשון, ואהבת לרעך כמוך. חסד עם השני. זה היה מכנה המשותף של כולם. ואז הוא פונה. ואני מתחנן בפניכם להרבות אהבה ואחווה. לצאת מכל המחלוקות, לדעת לחייך אחד לשני, לאהוב אחד את השני. אף אחד לא לוקח אותו כלום. כמו שאומר החכם, לא יועיל הון ביום עברה. כלום לא מועיל. הוא מתוודא. ובדידי המעובדה, כך אני מרגיש, ואני אומר לכם את זה מקירות ליבי, לא יועיל הון ביום עברה. כשלא מרגישים טוב לא שווה כלום, שום דבר לא שווה. יכול לגעת, יש לך מכונית, יש לך הכל ברוך השם, אבל זה לא שווה כלום. כמו שאמר יעקב אבינו, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. לחם שאני אוכל לאכול ובגד שאני אוכל ללבוש. יש לי הכל ואין לי כלום. עוד אומר, צריך לאהוב את הבריות, כי צריך לרחם על הבריות. ולכן הוא אומר, בחודש שאלון תוקעים ושופר. כי המשנה בראש השנה אומרת, שואלת, האם יוצאים בשופר שהוא ישן? אומרת המשנה, שופר מצוותו שיהיה כפוף
אם השופר הוא כמו חצוצרה, אי אפשר לצאת ידי חובה. שופר חייב להיות כפוף. כשמתחילים לתקוע בשופר, בורא עולם זוכר עקדתו של יצחק כדי לרחם עלינו ולהשקיף ממרום. אז הגמרא אומרת על הכיפוף הזה, כל זמן דקאי פיניש אדעת את ומעל איתה. כל זמן שאדם מקופף את דעתו, הוא מבטל דעתו, מתבטל דעתו, מבטל דעתו לדעת גדולים, ואפילו לא לדעת גדולים, אפילו על אדם שמדבר איתך, ואתה לא נכנס איתו למחלוקת, אתה מוריד את הראש לפניו, כיף איני שדעתה, אתה מוריד את הראש בפני החבר שלו, אז הכל נשמע כפי השופר. אם הוא לא יהיה כפוף, לא כיף איני שדעתה, כל השופר לא יישמע, אי אפשר לצאת בו ידי חובה. לכן רבותיי, הוא מבקש, לכן רבותיי, אני מבקש מכם לרפואת כל חולי עמו ישראל, לאהוב אחד את השני, להשתדל אחד עם השני, לפרגן אחד לשני, אפילו אם לא מוצא חן בעיניך דעה של מישהו, כיף ונשדעתי, תכופף את עצמך קצת, תכופף אדם את דעתו. אני מבקש רבותיי לאהוב אחד את השני, להשתדל אחד בעד השני, שלא יהיה רק בהרצאות ודרשות. לאהוב באמת, שום דבר לא שווה כלום. איזה תובנה הוא הגיע, תסתכלו לי איזה תובנות הוא הגיע. לא יכול להיות לו כלום, הכל הם מלבנים. רק לאהוב אחד את השני, בורא עולם רואה הכל ממרום. מוריי ורבותיי, זה המסר שהוא מסר, כשהוא אומר מדידי הווה עובדה. הוא הגיע לתובנה הזאת שאנחנו לומדים על זה תיאורטי, הוא הגיע לזה מעשי. איזה מדרגה הוא הגיע, שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו לידי מצבים כאלה בשביל להגיע לתובנות האלה, שהעביר לנו את המסר הזה, נפנים את זה אלינו, והלך כפרה עלינו, שנוכל להיות פה, אנחנו בני משפחותינו, בריאים ושלמים, אבל את המסר ניקח ממנו, נלמד ממנו, הגיע לתובנה הזאת. זה ראיתי לנכון מוריי ורבותיי, אבל פי שקשה הדברים, להכניס את זה ככה ממש בשיעור שעליו אנחנו מדברים על נושא של החסד. מוריי ורבותיי, הכל טוב ויפה שאנחנו עושים חסדים ורוצים לעשות חסד עם אנשים, וכמו שאנחנו למדנו איך צריך לעשות חסד, אבל אסור שזה יהיה על חשבון אחרים. למה? כי אברהם אבינו, איש החסד, מקבל אורחים, ואומר להם, ויקחה פת לחם, וסעדו לבכם, ואז הוא אומר לאשתו, לושי ועשי עוגות, ואל הבקר רץ אברהם, וכולי וכולי. מעניין הוא, מגיע למים, יוקחנה מעט מים, רק קצת. למה קצת? חמסין בחוץ. יותר טוב לשתות מים, יותר טוב מכל האוכל. הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתיקה. למה תתן להם קצת מים? למה יוקחנה מעט מים? תן להם כמות גדולה, מה יש? אומר אברהם אבינו, נכון שצריך להקיים תורה ומצוות, נכון שצריך לעשות חסד, אבל כשאתה הולך לעשות חסד, אל תעשה את זה על חשבון הזולת.
ואין הבקר הצברה, מה אני עושה, אני אביא, אוקיי, 100%, מה שאני עושה, אני יכול לדרוש בעצמי בכמויות גדולות. אבל אם את המים, העבד שלי צריך ללכת ולהביא את המים, מהבאר ולשאור, אני לא יכול להיות צדיק על חשבונו. אני לא יכול לתת לאנשים מלא מים על חשבונה או על החשבון העבד שלך וישר. אתה רוצה לתת להם כמות של מים? לך אתה ותשאב מהבאר. אל תהיה גיבור על חשבון אחרים. זה חסד אמיתי. זה היא נתנה כמויות של מים, הנה רבקה, היא עשתה את זה בעצמה, נתנה כמויות של מים, זה חסד היא. על חשבון אחרים? זה מה שאברהם אבינו, מכיוון שנתן מים על ידי שליח, בדיוק קחנה מעט מים. מורה ורבותיי, מספרים ערב ישראל מסלן, זכר צדיק וקדוש לברכה. פעם, הוא והחבר שלו הגיעו לאיזה מקום מסוים, לאיזה עיירה קטנה ונכנסו שם להתפלל מנחה. התלמידים הבחינו שלפני שמתפללים ככה נותנים ידיים, אתם יודעים, מביאים להם מים. אבל הבא היה מישהו שם שנתן להם כמות ככה גדולה של מים, שיתנו את הידיים שלהם. אבל פתאום רואים את רבי ישראל מסלן. זה כמו המים האחרונים. אמרו לו, כבוד הרב, יש כאן מים? כבוד! אמר רב ישראל בסלם, אני בבית שלי, אני מאוד מהדר. אני מרוחץ ידיים בשבע, כי אני מביא את המים. כאן אני אורח, אני לא יכול להדר על חשבון מישהו אחר. אל תהיה חכם גדול על חשבון אחרים. אל תהיה צדיק על חשבון אחרים. אתה עושה חסד בבית, אתה עושה חסד לאנשים. ואתה מפקיר את הבית שלך, זה לא חסד. זה על חשבון המשפחה, רק אם יש לך רשות. והאישה נותנת לך, זה לא פוגע, וזה לא פוגם כל השאר, תעשה. למה לא? אבל קודם כל תעשה חסד בבני הבית. זה הדבר שמלמד אותנו. תראי, באחד מבתי מספרים, באחד מבתי הכנסת בירושלים, היו נוהגים תמיד ביום הכיפורים, היה הרב של הבית כנסת, היה נותן שיחה שמזעזעת את כולם ביום הכיפורים, היו ביום הכיפורים עולים לשמיים רק מההתרגשות, מהשיחות כרת מוסר שהיה נותן. נפטר אותו הרב של בית הכנסת, ואז מינו את הרב יודלביץ', אחד מרבני ישיבת עץ חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה, נפטר, שאחר הפטירה שלו, שאכן באמת שהוא ימלא את מקומו, שהוא ימסור את השיחה. הגיע יום כיפור, אמר לו, כבוד הרב, תן שיחה, תחזו. אמר, לא, אני לא מוכן. כבוד הרב, תן שיחה, מה? אין, אנחנו רגילים, הרב נפטר. לא. נגמרה התפילה, פעלנו בלי שיחה, תחזו. שאלו כבוד הרב, גם אתה לא מסרת שיחת חיזוק, יודע, ראש שנה, יום כיפור. אומר להם, אני ידעתי שהאלמנה של הרב יושבת שם בעזרת נשים. ואם אני הייתי אומר שיחת מוסר, תו הכל טוב יפה לתת שיחת מוסר לחזק אנשים. הכל טוב יפה, זה דבר גדול. אבל אני ידעתי, כשאם אני מסור שיחה, אשתו של הרב תזיל דמעה, ויכאב לה ותזכר שבעלה היה עומד כאן במקומי, זה יצער אותה הרבה. חזק אנשים על חשבון דמעתה של אותה אלמנה, ושלא יקום ולא יהיה. הכל טוב ויפה, חזק אנשים אין בעיה, זה מצוין. אבל חשבון הדמעה של אותה אלמנה שיושבת בעזרת נשים, לא יקום ולא יהיה. זה המיתות של אברהם אבינו. זה המיתות. זה המיתות. מוריי ורבותיי, אחד הסיפורים הידועים בתלמוד,
אותו אדם שבא לפני הלל ואמר לו, גיירני על מנת שתלמדני כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחד. הכוונה בפשטות על יסוד אחד. כמה דיו נשפך כדי להבין את המשמעות של התשובה של הלל. איך מצוות אומר מנטסני לך לחברך לא תעבד? איך מצוות אהבת הזולת משמשת בסיס לכל התורה כולה? איך הגיע? מה, איך ההבנה הזאת? מה סוד ההבנה בתשובה של הלל? מוריי רבותיי, הלל למד את זה מאברהם אבינו. אהבת הזולת, מידות החסד, זה שער מכל היהדות כולה. הרב שייקה, זכר צדיק לברכה, הגיע לתובנה הזאת שהלל הגיע. אהבת הבריות, זה בסיס לכל החיים. זה בסיס לכל היהדות כולה. אברהם אבינו מוגדר כעמוד החסד, כמו שאנחנו לומדים בפרשה. אברהם אבינו, אבל היה אבא של האומה היהודית. הוא הראשון שהכיר את הבורא. הוא הראשון שהפיץ את האמונה. אם יש אמונה עם חסד, או התשתית שלה זה כך, יש קשר בין הדברים. אשרי מי שהגיע לכך. הרב שייקה, זכת על זה. בהמשך, ויקרו אלות. אם המלאכים הולכים להציל את לוט, ואז כל אנשי העיר נסבו על הבית, ויקרו אלות ואמרו, אמרו לו, אי האנשים אשר באו אליך? ואז הוא אומר להם, רק לאנשים אל תעשו דבר, כי על כן באו בצל קורתי. פעם אחת מסופר על הגאון רב יוסף דוד סולובייצ'יק, זכר צדיק וקדוש לברכה, בעל בית הלוי. היה צריך להגיע לאיזשהו מקום מסוים. כשהיה בדרך, כבר לא יוכלו להמשיך בהליכה בדרך, מכיוון שהיה שלג כבד מאוד. לא היה ניתן להמשיך מהקור שבאמת תבס אותה. אז ראו ככה בצד הדרך איזושהי אכסניה יהודית. אז הוא ביקש הרם העגלון, תעצור, תעצור פה! אולי נשאר, נעביר כאן את הלילה. העגלון עצר, הרב יוצא, נוגש, כמה הרב ככה יכול לנקוע, נוגש קצת, ועל הבאים לא שומע. ירד העגלון, וזאת הדלת, נוגש, נותן כמה דביקות, ועל הבית שמע. פתאום יוצא ועל הבית ככה במקום השנייה, הוא אומר להם, אין לי מקום בשבילכם! הכל תפוס! אורחים רבי מעלה צריכים להגיע אליי לפה! בא הרב אומר לו, אסלח לנו כבודו, סכנת נפשות להישאר בחוץ. סכנת נפשות להמשיך בדרך. תהיה לנו פעם בפינה, והעיקר לא להיות בחוץ. תהיה לנו מחסה. לאחר הבצרות רבות, אלא אמר טוב, אלא תיכנס, אלא לנו. קצה להם מקום ככה על המסדרון, שם הפרוסדור. אבל תשארו פה. הרב דליק נר קטן, והתחיל ללמוד. צעק עליו על הבית, קבי את הנר! אתה מפריע למנוחתנו! קבי את הנר?
פתאום שומעים שעת הצוסים הגיעה לכם, הגיעה. מי מגיע? האדמו"ר רב אהרן מקווידינוף. הוא והחסידים שלו מגיעים. פותח האכסנאי את הדלת מאור פנים, קיבל את הרב מאור פנים. שלום עליכם, כבוד הרב, חבוד וחבוד. כל הכבודו ייכנס. איזה קבלת פנים עשה לו האכסנאי לאדמו"ר. האדמו"ר נכנס, נסה לפרנס את דרכו, פתאום הוא רואה על הרצפה את הרב סולובייצ'יק. רבי יוסף טוב! רבי יוסף טוב, מה אתה עושה? מה אתה ברצפה? הזדעזע לראות את הרב ככה ברצפה. הבין האכסנאי, עשה טעות. עשה טעות! הוא לא ידע עם מי יש לו עסק. מיד בא אליו, אומר לו, אני מבקש ממך סליחה, אני מתחנן לפניך, סלח לי. אבל אני מוחל לך, אני מוחל לך. רק מה, אני מבקש ממך, תבוא פעם לבריסק, איפה שאני גר, כדי שתלמד בדיוק כיצד להכניס אורחים. תן לך שם שיעור איך מכניסים הכנסת אורחים. הוא אומר, עכשיו התברר לי, הייתה לי קושיה בפרשת וירא. יש לנו פרשת וירא שני סיפורים על הכנסת אורחים. יש לנו סיפור של אברהם אבינו ויש לנו סיפורים של לוט. הסיפור הכי מפורסם של אברהם אבינו. למה הסיפור של לוט לא כל כך מפורסם? ולכן שלוט מסר את החיים שלו. הוא שיקל בת בשביל הדבר הזה. הוא שיקל בת. עשר את החיים שלו בשביל להכניס את הכנסת אורחים. לא מספיק? איזה מחיר שלם בשביל הילדים שלו, מחיר? מחיר כבד, לאבד ילדה בשביל הכנסת אורחים. למה זה לא מפורסם? התשובה היא, מוריי ורבותיי, זה לא, לא, לא. זה לא בעיה. אם אתה רואה מלאכים, אצל לוט, ויהיה שני מלאכים, זה שני מלאכים, מי לא יקבל מלאכים הביתה? אבל אצל אברהם אבינו, ראה, חשב אתם ערביים, נו, נראה אותנו מקבלים פלסטינים, ככה מקבלת פנים. כן, אנא חי, אל תעזור, תעבור מעל עבדיך, יוקע לו מהדברך. השאלה היא, כשמישהו ייכנס לפה עכשיו, תמיינו לעצמכם, זה יכול לקרות. ייכנס לפה אחד עם חיל ארוך, הוא לא אומר כבוד. אמן. זה ככה. אל תדבר על אח שלי. ככה יאמן, כולם יעמדו. אפילו אנחנו מכירים, כן? לא שמענו אותו. כולם יעמדו. אני בטוח שגם חלק מן האנשים כבוד הרב ברכה. אתם יודעים מי זה? לא. בחנתם אותו? לא. איך למה ניגשת אליו? יאללה, בוא נראה, בסדר. אולי הוא עם הארץ, זה גם יכול להתאחר, גם זה יכול להיות. יש אחד כזה שאני מכיר אותו כזה. אולי פלסטיני גם כן, אפשר לדעת. יש איזה אחד, תאמינו לי, כמו שאני מתאר לכם, אני מתאר לכם אדם אחד שהולך עם פרק, זקן ככה ארוך, מגבעת, כולו אומר הדר. אני, כשראיתי אותו, אמרתי, זה אחד המינימום. אז רק דיברתי איתו, הבנתי איפה זה נמצא. הוא צריך להיות באברבנאל לפחות. אולי זה רמה נמוכה בשבילו שמה, צריך להעביר אותו למקום אחר. אבל זה ככה. ואנחנו מסונברים נגד ה... רק מה הבא, מה הבא? זה צריך לקום! זה כבוד הרב, תראו ברכה עכשיו.
מה נגמר השיעור? אבל יבוא אדם גדול, ככה חליפה, זה... אבל שער, אל תהיה, לא להגשים. לא ידעתי שנגמר השיעור. לא ישנת כל הלילה, אתה לא שם לב. אז זה ההבדל בין אברהם אבינו לבין לוט. אברהם מול מכה ערביים, אבל הוא לא עושה סלקציות בעשי החסר. הוא לא עושה לזה כן, לזה לא. זה איך נראה, כן, לפי זה אני אתן לו או לא. במחסורו אשר יחסר לו. זה לכן נקרא עמוד החסד. מוריי רבותיי, באמת לא שמתי לב לשעון, באמת לא שמתי לב לשעון. אבל מכיוון שהרב אוהב שאני מספר סיפורים. והרבה זמן לא... אני רוצה להקריא לך, כבוד הרב, מה זה חסד שעשה אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא היה משתבח בו? למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. כי ידעתיו, רק בגלל הדבר הזה, אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. רק מהדרך הזו, שידעתי שאכן יהיה, שהוא יעשה את הדבר הזה, אני אוהב את אברהם. ולכן, כמו שהזכרתי, זה החסד הכי גדול כשבן אדם הולך לעשות, קודם כל עם בני הבית. וכאן אני רוצה לספר לכם סיפור שהרב קנימה, זכר צדיק וקדוש לברכה. אני אסביר לכם, מי זה הרב קנימה? אחרי השואה האיומה, רבי יוסף שלמה קנימן, הרב מפונוביץ', מייסד ישיבת פונוביץ', זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא הגיע לכאן לארץ ישראל בודד וגלמוד, אלמן, אב שכול, נשאר לו בן יחיד, שנשאר לו בניסי ניסים, אחרי התופת של השואה האיומה. לאחר השואה, הבן שלו הגיע לאמריקה. אבל כשהגיע לארץ, הרב קנימן הקים את האימפריה הגדולה הזאת של עולם התורה שנקראת ישיבת פונוביץ'. מתי זה קרה? בחודש חשוון תש"ד לפני 73 שנים. מה הוא עשה? אסף שבעה בחורים, ביניהם רבי גרשון אדלשטיין, אחיו רבי יעקב אדלשטיין, ורב חיים פרידלנדר, זכר צדיק וקדוש לברכה, המשגיח שלנו, ועוד כמה בחורים. הישיבה נפתחה באיזושהי בית כנסת ככה בבני ברק, ברחוב רבי עקיבא בבני ברק. רבי יוסף שלמה, הרב קנימן, הביא את רבי שמואל רוזובסקי, אחד העילויים, אחד גדולי עולם, בגיל שיעור כדי שככה ילמד את אותו שבעה בחורים. אמר, ביץ תורה ברבים. שהכניס לילדית, לתלמידים, מה זה אהבת תורה. שבועיים אחרי שנפתחה הישיבה, לאחר תפילת מנחה, הגיע הרב קנימן לבית הכנסת, איפה שהתלמידים לומדים. הטבח הכין שם שני סירים. סיר אחד מרק, והסיר השני תפוחי אדמה. אמר לבחורים, תסיימו לאכול ארוחת צהריים ותבואו לגבעה מעבר לשביל של רחוב רבי עקיבא. יש שם שביל עפר, יש שם גבעה גדולה, שם נעשה הנחת אבן הפינה. הבחורים הגיעו לטקס. מרן החזון איש, זכר צדיק וקדוש לברכה, כבר עמד שם והמתין שם. ואיתו עוד כמה היו יהודים. סך הכל היו מניין וחצי, יחד עם הרבי פונוביץ'. הרבי פונוביץ' היה שרוי בצוף, הוא תענית באותו יום.
אחד הבחורים חילק סידורים לכל המשתתפים, והתחילו להגיד תהילים, הנחת אבן הפינה. אבל הרבי פולוביץ' התייפח במחיות כל כך גדולות. לא הצליח אפילו להגיד פסוק אחד, לא הצליח. הקהל הקטן אומרים תהילים, אבל הוא בוכה ובוכה. ניגש אליו החזון איש ולוחש לו באוזן, תבכה, תבכה, תורה לא בונים עם כסף, רק עם דמעות, רק עם דמעות ככה בונים עולם של תורה. כיוון ששמע זאת מפי החזון איש, בכה בכיות כאלה שלא ניתן לתאר. הרב יבדל לחיים ארוכים, הרב יעקב אדלשטיין, הוא אומר, זה היה מעמד נורא ומרגש. כשסיימו להגיד את התהילים, ניגשו לעשות את הנחת אבן הפינה, אז מרן החזון איש התכבד לשים את המלט ככה ביסודות. הוא לא יכל להתאפק, החזון איש, וגם הוא פרץ בבכי. כשהדמעות שלו מתערבבות יחד עם המלט שיצקו את היסודות של ישיבת פולוביץ'. עמד שם ראש עיריית בני ברק הראשון, ואז הוא הביא עוגה עם בקבוק יין, אמר להם, בכבוד, רצה לכבד את הנוכחים. הרב פולוביץ' אמר, אני בצום, אני לא יכול לאכול היום, שהבחורים יתרמו. הבחורים אמרו, הרב לא טועם, אנחנו לא טועמים. חזרו הבחורים ללמוד בית המדרש. בשעה 11 בלילה, סוף סדר שלישי, מגיע רמי פולוביץ', כולו נרגש. אומר להם, בחורים, הכנתי סעודה לכבוד האירוע. ואז מנבו לאכול. ואז בתוך הסעודה אומר להם, בחורים יקרים, אתם חושבים שהיום הייתה הנחת אבן הפינה? אתם טועים? הנחת אבן הפינה לישיבה כבר הייתה לפני 57 שנים. כשהייתי ילד קטן בן 7 על הגב של האימא שלי כבר הייתה הנחת אבן הפינה. לא הבינו מה הוא מדבר. רוב כבוד הרב היה פה לפני 57 שנים. אימא של הרב הייתה פה. לקחה אותו על הגב כאן בבני ברק. אמר להם, מספר הרמי פונוביץ', הייתי ילד קטן בן 7, גרנו בעיירה קולבליטה, לא רחוק מווילנה, קראו לי יושה קולר. היינו בבית 4 אחים, כל ערב אכלנו ארוחת ערב, וכל ילד היה מספר את חוויותו מן החדר. מה המלמד שלימד אותו? לילה אחד, הלילה היה לילה מושלג במיוחד. השלד הגיע לגובה של 1.5 מטר. אמא אמרה, מחר לא הולכים לחיידר, בלי מעיל ומגפיים, בשום פנים ואופן. בבית היה רק זוג מגפיים, מעיל אחד. יש כאן 4 ילדים, מה עושים? אמר שמריהו, אח שלו הגדול, בן ה-12, אמא, אני חייב לקבל את המגפיים? אני הוא זה שצריך ללכת. למה? מחר הרב קורא את הגמרא בפנים, את התוספות בפנים. עד היום הרבי הסביר מלמעלה בעל פה, מחר הוא קורא בפנים, אני חייב להגיע. אח שלי זאבי הקטן, יותר ממנו בן ה-11, אומר, מה איתי? מחר הרבי צריך להתחיל ללמוד כדי הגמרא חדש, אני לא מוותר, אני רוצה, לי מגיע עם הגפיים. ואני הילד בן 7, לומד משניות, אני צועק, נו, מה איתי? גם אני רוצה בגפיים. הוויכוח היה נוקב. ההורים לא ידעו להכריע. בדיני נפשות זה. אמרו, אתה יודע מה? נפיל גורל. ברכנו ברכת המזון בכוונה עצומה. אמרנו קריאת שמע על המיטה, וכל אחד מתפלל מאיתנו שהוא יזכה ויעלה בגורל.
מבלי לדעת מי יהיה הילד המאושר שיקבל מחר את המגפיים ויזכה ללכת ללמוד אצל המלמה. 5:30 לפנות בוקר, האמא מתעוררת. אמא שהייתה ספוגה באהבת התורה, עשתה חשבון נפש. אמרה ב-5 לפנות בוקר, שמש בית המדרש כבר הדליק את התנור. ובית המדרש מחומס, כבר אפשר להביא לשם את הילדים. היא ניגשה לשמריהו, הבן שלה הגדול, שמרה, אתה רוצה לחיידר? מתי קפץ ממיטתו, מאושר, תלבש מיד, אמא בוא מעיל. עונה לו האמא, את המעיל ואת המגפיים אני אלבש, אתה לא תלבש. מה זה חנילך? אותך אני עטוף בשמיכה, אקח אותך על הגב ואביא אותך אל בית המדרש עם שני סנדוויצ'ים, אחד לארוחת בוקר ולארוחת צהריים, ובשש בערב אאסוף אותך חזרה מן החיידר. אומר הרב קנימן, המרחק היה 7 דקות מהבית שלנו לבית המדרש. אבל אמא הלכה את הדרך הזו 25 דקות בשלג. בחוץ לא הייתה נפש חיה. והיה פחד שלא תחליק, כי הלכה לאט לאט. כשהבן שלה הגדול מלמעלה מעליה. ואז היא אומרת לו כל הדרך, שמר לה, תלמד בהתמדה. מסרתי את נפשי להביא אותך היום. אני רוצה שתלמד טוב. השאירה לו את שני הסנדוויצ'ים, נשקה על מצחון, וחזרה עם הסמיכה לקחת את הבן השני זאביק. זאביק המתוק, רוצה ללכת לחיידר? פתאום אמא, יאמא יצאתי בהגרלה? לא, אני יצאתי בהגרלה. היא לוקחת אותו, עוטפת אותו עם הסמיכה ועושה עוד פעם הלוך. עוד שעה חזרה. עוד שעתיים אמרו, 7 בבוקר, אמא מעירה אותי, הרב קנימן עכשיו ספר עליו. יושלה, אתה רוצה חיידר? ודאי, קפצתי, לבשתי את הבגדים. אמא עטפה אותי בשמיכה חמה, לקחה אותי על הגב. ברחוב לא הייתה נפש חיה, ואמא עם המסע הכבד רוקדת ושרה, מודה לבורא עולם. אשראי שזכיתי ששלושת ילדיי לומדים בחדר בהתמדה. הייתי ילד, התרגשתי, קפצתי על הגב של אמא וצעקתי לה לתוך האוזן העטופה בצעיף, מאמה, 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 את סוחבת אותנו היום שנלמד תורה? אני מבטיח לך, כשהיה גדול, אני אסחב הרבה בחורים לבית המדרש יבואו ללמוד תורה. ואם היום מסיים הרב, אני מוסר את נפשי והולך להקים מההתחלה את הישיבה, זה לא בזכות ראש הישיבה שלי, וגם לא בזכות המשגיח שלי, אלא בזכות אמא שהדירה בנו את אהבת התורה. אף אחד אין לו מושג איזה ילדים גדלים אצלו בבתים, איזה הקדוש ברוך הוא, איזה ייעוד ואיזה תפקיד הקדוש הוא נתן. רק אם ההורים ידעו לתת די מחזורו אשר יצא לו. שיהיה לכם שבת שלום. מה אומר כבודו? אומר כך נהגנו. גם אומר חידוש אורייתא. השם, תחנן לשם, לא מתייאש, דבר. זה משמח את השם יתברך. לא ביד אף אחד אחר. אני לא מבין את הלצדים. איך אתה נעשה את זה? בוא נעשה את זה.